אחים יקרים, שלום וברכה. בוודאי שמעתם פעם על הברכה בבוקר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. מה זאת הברכה הזאת אומרת? פשטות שהקדוש ברוך הוא עשה לנו את כל צורכנו, השלים לנו את כל החסר לנו. אבל לא, זאת לא הכוונה האמיתית של הברכה. אתם יודעים שבתשעה באב וביום כיפור אנחנו נוהגים, יש כאלה פוסקים שאומרים לא לברך את הברכה הזאת. למה? שעשה לי כל צורכי, בתשעה באב ויום כיפור הקדוש ברוך הוא לא עשה את כל צורכנו? עשה. אלא הברכה הזאת נתקנה על הנעליים. בתשעה באב ויום כיפור לא נועלים נעליים מאור, לכן לא מברכים שעשה לי כל צורכי. יבוא המתבונן וישאל, מוריי ורבותיי, מה פשר הברכה הזאת? אני מודה להשם רק על הנעליים שעשה לי כל צורכי, כל מה שהשם עשה לי זה רק הנעליים? שמעתי פירוש יפה מהרב אלימלך בידרמן. הוא אומר שאדם הגיע לחנות נעליים לחבר שלו שהיה לו חנות נעליים. או משה, מה נשמע? הנה אני אביא לך נעל טובה, תביא לי נעל מאור הכי יקרה, בטח אני אפנק אותך. איזה מידה אתה? 40. אני אביא לך 45. לא, אבל אני 40. לא, אני רוצה לפנק אותך ביותר אור, יותר שרוכים, מידה 45. מה הקשר? שייך לומר כזה דבר? ודאי שלא, הרי הוא יצחק עליו. אף פעם בן אדם לא יקנה בנעל של חבר שלו. שעשה לי כל צורכי, אתה מודה לבורא עולם, תודה לו, תאמין בקדוש ברוך הוא, נתן לך מידה 45, ומידה 40, ומידה 38, כל אחד לפי המידה שלו, כל אחד לפי מה שמגיע לו, זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, שעשה לי כל צורכי. תלמדו את המוסר השכל מנעליים. בהצלחה לכם.